ויהי מקץ שנתיים ימים, ופרעה חולם, והנה עומד על היאור. ויהי מקץ שנתיים ימים, מה זה היה מקץ שנתיים ימים? בסוף שנתיים, שיוסף פתר את החלומות לשר המשקים ולשר האופים. פרעה קצח על שר המשקים ושר האופים. כעס עליהם, זרק אותם בבית הסוהר. אחרי 10 שנים, יוסף בבית הסוהר 10 שנים, על עלילה, על לא עוול בכפו. עכשיו תראו, בן אדם בדרך כלל, כשהוא עושה משהו טוב, ומיד אחרי זה הוא מקבל סטירה מצלצלת, פתאום הוא מתחיל לתהות על הראשונות. הוא אומר, לא היה שווה, לא היה שווה. היה צריך... יוסף הצדיק עמד בניסיון, והיא כדברה עליו יום-יום, ולא שמע אליה. עד שאומר המדרש, לא רוצה בכלל להסתכל עליה. שמה לו פה, ברזל. אין לו ברירה. עכשיו תרים את הראש שלך. אם לא תרים את הראש, תדכה. לא רוצה לדבר, לא רוצה להסתכל. ואחרי הכל, עזב בגדו בידה, ויד עושה חוצה, לא רוצה כלום, בורח. תראה איזה סתירה מצלצלת הוא מקבל. 12 שנה בבית הסוהר. זו תורה וזו שכרה. תגיד לי, מגיע. מה, איפה? בן אדם עומד ושואל, מה, לא... אל תיתן סתירה, לא מתמשיך ולא מעוקצך. אל תיתן סתירה, גם קוב לא תיקובן, גם ברך אל תברך. טוב, אל תברך ואל תקלל. מסכן יוסף עומד בניסיון קשה. שם בנות מצרים שוגעות, מקלפות את הידיים שלהם, מסתכלות עליו. זה משפחתי אצלם הניסיונות, מאבא שזה... מה זה קשור? האדם נברא, אומר המסילת ישרים, האדם לא נברא פה בעולם, אלא לעבוד ולעמוד בניסיון. זה האדם צריך לדעת. אבל לא כל אחד עומד בזה. האדם צריך לעמוד בניסיון. אומנם, אנחנו מתפללים כל בוקר, אל תביאנו לידי ניסיון. אל תביא אותנו לידי ניסיון. אבל כשבא ניסיון, בן אדם צריך לעמוד בניסיון. נכון, אדם נפל, לא משנה. נפלת, שבע יפול צדיק וקם. תקום עוד פעם. נפל עוד פעם, תקום. תקום, תקום, בכלל זה הדרך. סיפרתי לכם פעם, היה איזה מלך אחד שהיה לו צבא חזק מאוד. הצבא שלו היה מיומן בצורה לא רגילה. כשהחייל היה עובר את כל התרגילים שצריך להתלמד, היו עושים לו תרגיל מיוחד, מעלים אותו על איזה סוס, סוס פרא, והסוס הזה, מי שעולה עליו, הסוס מעיף אותו. אין חייל שעלה על הסוס והסוס לא יעיף אותו. הניסיון זה לא אם תצליח לעלות על הסוס והסוס לא יעיף אותך. זה שהסוס יעיף אותך זה פשוט. הניסיון הוא, בוא נראה כמה זמן לוקח לחייל אחרי שהסוס מעיף אותו וכל הכלים שלו מתפזרים והקסדה נופלת לו, כמה זמן לוקח לך אחרי שעפת מהסוס שאתה אוסף את כל הכלים ודוהר מחזרה על הסוס. ועוד הפעם הסוס יעיף אותך ועוד הפעם אתה צריך לעשות את זה בזמן קצר ולדור. זה החיים של הבן אדם. הבן אדם נופל. הקדוש ברוך הוא לא מבקש מבן אדם לא ליפול בכלל. זה לא שייך. כי נפול, תיפול. זה אני יודע. רק השאלה היא, בוא נראה כמה זמן בן אדם לוקח לו שאחרי שהוא נפל, מיד עכשיו תפסיק, תקום מיד. כתוב בתהילים, בפרק נון א', למנצח מזמור לדוד, בבוא אליו נתן הנביא, כאשר בא אל בת שבע. חולה לי אלוהים, כך עזדיך, קרוב רחמך, מחם פשעיים. טוב, ידוע. הגמרא אומרת במסכת שבת, כל האומר דוד חטא, אינו אלא טועה. שאומר דוד חטא, טיפש וטופש, לא מבין מה שהוא קורה. טוב, אנחנו, אסור לנו להגיד דוד חטא. וכל האומר דוד חטא, אינו אלא טועה. אתה לא הבנת מה שכתוב. אבל, אנחנו לא דורשים דרשות, ולא מפרשים כל מיני פירושים ונכנסים לזה. אנחנו אומרים מה כתוב. מה שכתוב, שהקדוש ברוך הוא בא בטענה לדוד. ונתן הוכיח לדוד, בא אליו, אומר לדוד, שנשלח מהקדוש ברוך הוא ישירות. טוב, דוד, נתן הנביא מוכיח לדוד המלך. כשדוד שומע, אומר, חטאתי. אומר לו נתן, גם השם יעביר חטאתך, לא תמות. תראו,
דוד המלך, כשהוא שומע שנתן הנביא בא אליו, אומר לו שהוא חטא ושהשם כועס עליו ושהילד שנולד ימות, ודוד המלך צם, לא רצה לאכול, עשה טעניות בשביל שהילד שנולד בבת שבע, הילד הראשון יחיה, ולא עזר. למנצח מזמור לדוד, אתה הולך לשיר, למנצח מזמור לדוד. הגמרא אומרת, מזמור לדוד בברוכו מפני אבשלום בנו. שואלת הגמרא, מזמור לדוד, קינה לדוד, תעשה קינות של תשעה באב, תגיד, תבכה, תגיד, קינה לדוד, בברוכו מפני אבשלום בנו. מזמור לדוד, אתה אומר מזמורים, שירים, יש לך עוד זמן לשורר? אותו הדבר, בוא נשאל פה. למנצח, מזמור לדוד, בבוא אליו נתן הנביא כאשר בא בת שבע, דוד מתחנן שם, תראו את הפרק נון א', השיב אני ששון נשעיך, ורוח נדיבה תשמחני, כל כך, ריבונו של העולם, רוח קודשך אל תיקח ממני, אל תסתיר לו, אל תסתיר פניך, תן לי, ריבונו של העולם. אז מה אתה שם? תבכה. הייתי פעם פירוש כל כך אמיתי. אבל זה נכון, דוד המלך צריך לבכות, אבל אתה יודע מה דוד המלך אמר מזמור? יצר הרע, אלוף במה שהוא בא לייאש את הבן אדם. יצר רע, אחרי שהוא מפיל את הבן אדם, אז הוא לא רק שהפיל את הבן אדם לבור, הוא עוד זורק עליו שם האבנים ומקים עליו גלעי ועושה לו הצבע. אל תקום, אל תרים את הראש, אתה מסכן, אתה אומלל, אתה הרשע הכי גדול בעולם. דוד המלך אמר, אם אני יש לי כוח, אחרי מה שנפלתי, יש לי עוד כוח לקום, קודם כל זה מזמור לדוד. אני צריך לשיר על עצם זה. נכון, חטאתי ואני מבקש סליחה, אבל מזמור לדוד שיש לי עוד כוח לקום. יש כאלה נופלים, הם לא קמים, הם ממשיכים לאכול את הבוץ שלהם שם למטה. תקום, תתרומם, מה אתה נשאר שם? למנצח מזמור לדוד. נכון, בבוא אליו נתן הנביא, נכון, אבל אני אומר מזמור, על עצם זה שקמתי. הם הקרוב ונפלנו, אנחנו קמנו ואני פעמר. אז זה צריך לדעת, נכון, אנחנו בניסיון. ואדם נופל, אבל תמיד תקום. אל תישאר אף פעם למטה. ותדע שגם אם עוד הפעם תיפול, אבל תקום. אל תמשיך ליפול, אל תגיד, טוב, אני זהו, אין לי תקווה, ואני, זהו, טוב, זהו. לא, לא, זה אסור לבן אדם לעשות, מכל וכל. אבל בכל אופן, יוסף מחזק את עצמו. 12 שנים יושב בבית הסוהר. 12 שנים, אומר המדרש הלוואי, מקץ. זה מה שכתוב, קץ שם לחושך. תראה, כשבן אדם נמצא באפלה, פתאום מישהו מדליק את האור. שנייה לפני כן, לא ידענו שהחושך יגורש. פתאום כשהאור נדלק, כל החושך הלך. איפה החושך? חפש פה בנרות. אין חושך. תדע לך, ככה זה הישועה שמגיעה לאדם. לפעמים בן אדם יושב בהסתרה, בחושך. חושך, בתוך חושך. הוא לא רואה את האור. פתאום יבוא האדון אליך, לא. פתאום יבוא האדון. פתאום, אתה תראה את הישועה, פתאום. רק צריך בן אדם לא להתייאש, ולא ליפול לעצבות, ולא ליפול לייאוש. הישועה בוא תבוא, תראה יוסף 12 שנה, אבל 12 שנה שרד, ונשאר באמונה שלו. נשאר. כשיוסף נפגש עם פרעה. פרעה אומר ליוסף, מה? שמעתי עליך? איזה חכם אתה, תשמע חלום, לפתור אותו. יאללה, דבר. יוסף אומר לו, בלעדיי. אלוהים יענה את שלום פרעה. אומר רש"י, בלעדיי, אין החוכמה שלי. תגיד לי, איפה ההיגיון? 12 שנה בן אדם יושב בבית הסוהר, בתנאים של אז, לא תנאים של היום. יושב בבית הסוהר, תלוש מההורים שלו. הוא היה בן הזקונים, הבן המפונק של אבא שלו. את החוכמה הוא קיבל מאבא שלו. 12 שנה יושב בבית הסוהר, עם גויים שם, עם ערבים. מה הוא מבין בכלל מהם? מגושמים. מה לא עובד עליהם? הוא קיבל מאמא שלו, לא? אולי. כתוב זיו מקונין שדומה לאביו. אבל הוא האדם הכי יפה, הכי יפה בעולם. לא. מי? יוסף. לא כתוב את זה. כתוב על יעקב. נאמר ראשון. אני אגיד לך, כתוב, ועצת השם היא תקומה זה היא. אומרים מי זה, ילד הזקן, יוסף, ובלעזרם בן אדם נשמע, הייתי עני, לא יכולתי ללמוד תורה, המצב שלי היה קשה, יביאו לו את רבי, איך קוראים לו, את ילד הזקן. אם נגיד, שמע, הייתי עשיר, לא היה לי זמן ללמוד על העסקים, יביאו את רבי לעזר של אוניות, ולא יודע כמה אוניות יש לו. אם נגיד, שמע, הייתי בחור יפה, והיה לי בחור, ולא היה לי זמן, והייתי עסוק ביופי, יביאו לו את יוסף. לא, כי היה שילוב, גם יפה וגם צדיק, אבל הוא אולי, הוא היחיד שהיה... כל אחד ידעו לו אחד מהם. טוב.
אופן, בכל אופן. יעקב, זיו העיקונים של יעקב דומה לאדם הראשון. יעקב דומה לאדם הראשון. והאדם הראשון הרי היה יפה תואר, זה יציר קרבם של הקדוש ברוך הוא. אבל בכל אופן, תראו, יוסף... היה לו גם לחליפה. מגיע, כתוב לפסים יש מחלוקת מה זה. יש אומרים שזה היה מתחת הבדים שלנו. מה שבא עשיו, מה שבא שיעקב, זה האדם הראשון, לא? כן, כן. יוסף מגיע לפני פרעה. יש לך עכשיו את ההזדמנות של החיים שלך. תגיד לפרעה בטח. תראה, אומרים קצת של חושך אדם בפניו, אני לא רוצה להגיד שאני כזה, אבל... דבר, אני יודע לפתוח חלומות. תגיד! שום דבר, אדם, אלוהים יענה את שלום פרעה. תדע לך, אני אפס. החוכמה היא לא שלי. החוכמה של אלוקים. אם השם ישים לי את המילים הנכונות, אני אגיד, לא ישים, אני כלום. וזה הגדלות של יוסף. העדות ביוסף שמו בצאתו על ארץ מצרים. אתה יודע למה יוסף יצא מארץ מצרים? כי שפת לא ידעתי ישמע. יוסף, מה אתה שומע ממנו? איזה שפה? לא ידעתי, אני לא יודע. אלוהים יענה את שלום פרעה, אני לא יודע. זה מה שגרם לו לצאת. הקדוש ברוך הוא אוהב את הענבים. הקדוש ברוך הוא אוהב את אלה שהם, אלה שמנמיכים את עצמם. אלה שלא מרגישים, דבר, שמעת שאני יודע לפתוח חלומות? מה, רק זה שמעת? מה לא שמעת עוד דברים? טוב, חכה, חכה עוד מה תראה. אתה יודע איזה יועץ כלכלי אני יכול להיות לך? אתה יכול, אתה יודע מה אני יכול להיות? בסוף את כל זה הוא לא אומר. כלום. ואתה יראה פרעה איש נבון וחכם, מי שתראה את זה, אתה תראה, תחליט מי שאתה רוצה. לא אומר לך, תיקח אותי, אותי, תחזיר בבית סוהר. אני אמשיך לשבת שם. אני בידיים של השם, אני לא בידיים שלך. שהשם רוצה להיצא, לא רוצה להישאר שם. זה היה גדלות, תראו. אבל בסופו של דבר, אחרי הסתירה המצלצלת שהוא קיבל 12 שנה, יוסף כתוב, וישם רביד הזהב על צווארו. הצוואר שלו התכופף לעבירה, קיבל רביד זהב. הגוף, הקים אותו במרכבת המשנה. הידיים, שם לו את הטבעת, נתן לו, רק הכיסא יגדל ממכה. כל דבר ודבר מכוון כנגד יוסף קיבל על זה שהוא לא התקרב לעבירה. הפה, על פיך יישק כל דבר. יוסף נהיה פתאום המשנה למלך. איך קורה שם איתן נער, עברי, עבד, את כל הביזיונות שהוא יכל לבזות אותו, הוא ביזה אותו. ועם כל זה תראה מה שלא יאומן קרה. הנה יוסף עלה לגדולה. כשהשם רוצה שום דבר לא ייבצר. תעלה, הוא יעלה לגדולה. ככה זה. הכל ברצון השם. תראו, שפרעה, כתוב, וישם והיה חלום שני. אחר כך, ויקץ פרעה, והנה חלום, והיא בבוקר וטיפה עם רוחו. טיפה עם רוחו. בפנים, קשקש, עומד למות. וואו, זה ובאים החתומים, פותרים לו. לא, אין פותר אותה לפרעה, שום דבר. הבלים, הבלים, אתם לא מדברים טוב, תקראו לב, איזשהו. עד שסל המשקין נזכר בגדר. כאן, תראו את הסמיכות הזאת. מה זה? ויקץ פרעה, והנה חלום, והיא בבוקר. הגמרא אומרת, במסכת ברכות, שחלומות של הבוקר הם אמת. חלומות שחולמים לפנות בוקר, ככה בעלות השחר לפנות בוקר, זה אמת. אני זוכר אותם. זה חלומות שמתקיימים. חלומות שהוא חולם ככה, מיד שהוא הולך לישון, וזה, זה שום דבר. זה שטויות. זה הבן אדם לדעת את זה, מתי הוא חלם. תלוי, הנה פרעה ידע. למה? כתוב, חלומות שבבוקר, שאדם בערב, זה יש עדיין, השנים של האוכל שהוא אכל, זה עולה למוח, זה מפתח לו דמיונות, כל מיני יצורים שהוא דמיין, חולם על זה. אבל ככה, בשעות הבוקר, עלות השחר, זה כבר נח, והשבת והיא נפש, אין אוכל, זהו, עקל הכל. נעס. כן. אז החלומות האלה הן חלומות של אמת. בשביל זה כתוב, ויקץ פרעה והנה חלום, ויהי בבוקר. הוא הרגיש שהוא חלם את זה בבוקר, לכן הטיפה עם רוחו. כן, אומרים, כל החלומות הולכים אחר הפה. זאת אומרת, כשבן אדם אוכל, אז בשביל זה, כשהוא אוכל הרבה, עולה לו עשנים ואחר כך למוח, כל החלומות הולכים אחר הפה. למה החלומות זה שטויות, חלומות שם לדבר? כי הוא אוכל, בשביל זה, חלומות. היה אדם אחד, היה חילוני, רחוק מתורה ומצוות, כי רחוק מזרח ממערב זה עדיין קרוב, עומת משהו היה רחוק. הוא חלם בליל ראש השנה, אבל הוא חלם את זה לפנות בוקר. איך הוא ידע שהוא חלם את זה לפנות בוקר? כי הוא התעורר מיד.
התעורר מיד, הוא מסתכל, רואה ארבע לפנות בוקר. הוא חלם חלום שעוד אותו הוא הולך לגמור סיפור. הוא היה אדם במטבו, בשיא הכוחות שלו, במעמד מכובד מאוד, והוא חלם חלום, אני לא זוכר את הפרט, מה שהוא חלם, אבל כאילו אמרו לו בחלום שהוא אוטוטו, שמע, הכל נגמר. הולך לגבעה, העולם שכולו. והוא לקח את זה קשה, אמנם הוא לא היה מאמין, אבל הוא לקח את זה קשה, והוא מיד עשה קשרים, קשרי משפחה, במשפחה כולם כאלה, הוא נראה, תפסיק, דבר שטויות, חלומות שם ידבר, לא, הוא לא קיבל את זה, כמו שפחו לא קיבל את הפתרון של החלטונים. הוא הגיע לספר של הרב, הרב חיים קניאבסקי, לבני ברק. והוא אמר לרב, הרב, אני חייב להגיד לרב. זה יושב לי על הלב. הוא שמע את החלום, הרב, אז הרב אמר לו, תדע לך, הוא באמת בסכנה. באמת בסכנה. לך, חלום כזה, בראש השנה, לפנות בוקר. הגמרא אומרת שחלומות שחלומים לפני שחרית זה חלומות של אמת. תדע לך, אני לא פה סמינר, אני לא אחזיר אותך בתשובה. אבל תדע, תשובה, תפילה וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. אם חלמת בראש השנה, תדע לך, אתה צריך להעביר את רוע הגזרה. כדאי לך, תקרא את השמיים בתפילות, אתה תעביר את רוע הגזרה. תפילה עושה מחצה, תשובה עוד חצי, ביחד הכל מושלם. הוא באמת קיבל על עצמו, עשה תפנית 360 מעלות. קיבל על עצמו עם תורה, חזר בתשובה שלמה, וישלים, ישלים את שנתו ויאריך ימים. לא יודע כמה זמן עבר מאז, אבל לא קרה לו כלום. אבל זה אדם ידע. חלומות של שחרית, הגמרא אומרת, הן חלומות של אמת. נסיים בפסוק. כבר היינו צריכים לסיים. כתוב בסוף, בפרשה הקודמת, קראנו, ויהי כמשלוש חודשים. ויוגד ליהודה לאמור, זנתה תמר כלתך. וגם היא נערה לזנונים. ויאמר יהודה, וציומה ותשרף. היא מוצאת, והיא שלחה אל חמיה לאמור, הקרנה, למי החותמת והפתילים והמטה האלה? ויאמר, יקר יהודה, ויאמר, צדקה ממני, כי על כן לא נתתיה לשלה בני. אומרים, ספר בת עין, ככה הוא מפרש. ידוע, בספר החסידות מביאים את זה, שהכתיבה והחתימה של ראש השנה ויום הכיפורים, אנחנו רגילים, מקובל, ככה בן ישחי כותב, הכל עד השנה רבה. שמחת תורה, הפתקים נמסרו. הם אומרים, ספרי החסידות ככה אומרים, עד חנוכה. זאת חנוכה זה היום שעד היום של זאת חנוכה, יום האחרון, יום שלישי הקרוב, יום רביעי זה יוצא, יום רביעי הקרוב, עד אז אתה עדיין יכול לשנות. עדיין כמו פלסטלינה. אחרי זה קשה. כן, איך אומרים? שפעם מישהו היה צריך להנחית קרוון. רוב הנחיתו את הקרוון, כשנכנסו, אז ראו שזה היה קרוון שרצו לעשות אותו בית הכנסת. אז ראו שהכיוון של ההיכל זה בכלל לא במקום, והיה צריך לעשות לשמה, והם עשו לשמה. אז מאחד המתפללים אמר, נו, מה הבעיה? מקודם, כשהורידו, כשהמשאית הורידה את זה, אז כיוון, אתה אמר, תשורך, יש זה, יאללה, בוא גם עכשיו. זה טיפש. מקודם זה היה באוויר, באוויר צובב את זה כמה שאתה רוצה. עכשיו זה כבר על הרצפה, על הרצפה אתה לא יכול לעשות כלום. כל זמן שזה באוויר, הגזרה עדיין לא פה. אתה עדיין באוויר. לפני זאת חנוכה, עדיין. עדיין אתה יכול לדחוף פה, לדחוף שם. בסדר. אחרי זה זה כבר נוחת. עד ראש השנה הבא שיבוא עלינו לשלום. אז ויהי כמשלוש חודשים, עובר שלושה חודשים מראש השנה. ויוגד ליהודה לאמור, יהודה זה הקדוש ברוך הוא, יהודה יש בו בפנים, יהוד כבר כה, זה הקדוש ברוך הוא. ויוגד ליהודה לאמור, בא השטן ואומר לפני הקדוש ברוך הוא, זנתה תמר כלתך, עם ישראל משולים לתמר, שיש לו גרעין אחד, ועם ישראל, כנסת ישראל למקלה של הקדוש ברוך הוא. אז בא השטן אומר, אלה עושים שטויות, עושים חטאים, עבירות. אין לקדוש ברוך הוא מה להגיד. אומר, הוציאו ותשרף, חס ושלום. עושים עבירות? תן להם עונש! אומרים כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, אומרת לו תמר, והיא שלחה אל חמיה, שולחים לקדוש ברוך הוא, הקרנה, בוא תסתכל ריבונו של העולם, יש אומה שאחרי 2,000 שנה ויותר, שנתת להם איזה מצווה, פעם אחת עשית להם איזה נס,
שמצאו פח של שמן חתום בחותמו של כהן גדול. יעשו מזה עסק, ידליקו, יש מישהו שישמור ככה מצווה, על נס כזה שעשית להם. יותר מ-2,000 שנה אנחנו ממשיכים לשמור את המצווה הזאת. הקרנה, למי החותמת, על הפח הזה שהיה חתום בחותמו של כהן גדול, אנחנו מדליקים את הפתילים והמטה, עם הנר, אנחנו מדליקים את הפתילים והמטה האלה. ויקר יהודה, הקדוש ברוך הוא הכיר, ואומר צדקה ממני. אז למה הם עושים עבירות? כי על כן נתתי על לשאלה בני, לא שלחתי להם את שילה, לא שלחתי להם את מלך המשיח, אז הגלות ארוכה, אז צריך לשלוח את המשיח, שיבוא במהרה בימינו.